שמי חנוך טריסטר, אנחנו נמצאים בחוות הבופלו במושב בצרון. המשק הוקם בשנת 35 על ידי סבא וסבתא. את הבופלו הבאנו מדרום איטליה ומרומא, והעברנו אותם לקלן, ומקלן בהטסה לארץ. זה היה מסע מפרך ומעניין. הבופלו, שנקרא ג'מוס בערבית, מרי, מופיע בתנ״ך. נותן המון סידן, חלבון גבוה. הבאנו חלב בריא כדי לעשות גבינות בריאות. חלב הבופלו ידוע בהרכב התזונתי שלו, בסידן הגבוה, בחלבון הגבוה, פחות כולסטרול, והמוצרלה האמיתית נעשית על ידי חלב הבופלו. אנחנו מייצרים מלבד המוצרלה גם יוגורטים נפלאים, ריקוטה, גבינות לישראליות כמו צפתיות ולבנה. מוצרי חלב הבופלו שאנחנו מייצרים כאן בחווה הם היחידות הכשרות בעולם. אתם מוזמנים לטעום ולחוות את מגוון הגבינות שלנו כאן, אצלנו, בחווה או ברשתות הגדולות ומעדניות ומתחרות בכל הארץ. אז להתראות מחוות הבופלו.